תלוי. מה יותר מסוכן, לנסוע עם או בלי חגורת בטיחות ברכב בכביש מהיר במהירות 300 קמ"ש? תלוי. מה? תלוי. מה תלוי? יכול להיות שאתה עושה איזה תאונה. החגורה תדפוק אותך, היא תיקשר לך באיזשהי מצב שלא יוכל לפתוח אותו. בהנחה שאם תעשה תאונה, היא לא תיקשר ולא תוכל לפתוח אותה. חפש משהו אחר. לא, זה דומה למה שדיברנו קודם על המהירות, רק מזווית אחרת. בוא נסביר לך משהו פשוט. ברגע, ככל שיש לך יותר אמצעי הגנה, אתה סומך עליהם ואתה מפעיל פחות שיקול דעת. היפה. היפה. אז זה היה גאוני לחשוב על זה. היפה. מסביר לך משהו פשוט. אם אומרים לך, אדוני, אם אתה נכנס ברכב, אתה עף מהחלון, אתה אוטומטית תוריד את הרגל מהגז. זה בכלל שים חגורת בטיחות, יש לך כריות אוויר, יש לך בלימה אוטונומית, יש לך זה, יש לך שם, אומרים, יאללה, בוא ניסע. אתה מבין? זאת אומרת, הקפת את עצמך במערכות הגנה, ועכשיו אתה נוסעת כנהג פחות זהיר. מעניין. עכשיו בוא נחזור לקודם של הפרוטוקול גם על סיפור המהירות. בסיפור המהירות, אם אומרים לך, תקשיב, מהירות בטיחותית היא 100 קמ"ש. סע על 100 קמ"ש, אז יכול להיות מצב שאתה תעשה 100 קמ"ש, בקרת שיעות, נוסע על 100 קמ"ש, וכולם עושים על 100 קמ"ש, הקורס שלפניך בלם הוא 99 קמ"ש ונכנסת בו. או כבר לא היית בכביש, כי נסעת על אוטומט 100 קמ"ש. אבל אם אומרים לך, סע איך שאתה רוצה, רק אל תסכן אף אחד, אז יכול להיות שזה לא היה אפשרי, אבל בהנחה שזה היה אפשרי, אז היית יותר ערני, כי לפעמים כשאתה נוסע מהר, אז אתה פתאום אומר, אוקיי, עכשיו אני צריך לבדוק מה קורה פה, שלא ייכנס באף אחד, זה יותר מסוכן. יותר מסוכן, אתה גם יותר ערני לכביש. מה האמת? יש גם עוד פרספקטיבה, שכשאתה נוסע במהירות מסוכנת, יש עוד פרספקטיבה, שאתה נוסע במהירות מסוכנת, במהירות יותר גבוהה, אתה צריך להיות יותר ערני. צריך יותר ערני, המוח שלך מתאמץ יותר. מתאמץ יותר, אתה מתעייף יותר. מתעייף יותר, יש יותר סיכוי שתעשה תאונה. זאת האמת. אבל אני ניסיתי להסביר משהו אחר. למה אתה צריך להיות יותר ערני? למה אתה צריך להיות יותר ערני? כי המוח מתאמץ יותר. לא, למה אתה צריך להיות יותר ערני כשאתה נוסע 200? אסביר לך, 200 קמ"ש? האם אתה מזיז את ההגה מילימטר, יש לזה יותר משמעות לכל מילימטר בהגה מאשר ב-100 קמ"ש. מה איזה משמעות? ימין השמאלה, כי הטעות שלך היא יותר גדולה. אם אתה הולך כל רגל, תעשה פרסה, לא יקרה כלום, ברכב יקרה, נכון? זה מהירות תגובה גדולה. יש לי דברים שקורים יותר מהר, הכל קורה יותר מהר, יש יותר זה, יותר שם, בסדר? יותר. אז לכן אתה צריך להיות הרבה יותר ערני. הרבה יותר ערני דורש יותר משאבים מהמוח. עכשיו, ולכן אתה תתעייף יותר מהר וכו' וכו' וכו', אוקיי? אבל אתה צריך לזכור, ש... ברגע ששמים לך גם הרבה מערכות בטיחות, יש לנו את הפרספקטיבה ההפוכה, שאז אתה לפעמים מרשה לעצמך, עכשיו אומרים לך, קח רכב אוטונומי, אתה מרשה לעצמך לישון. יש רכבים אוטונומיים, אז אתה הולך לישון, ואז במקרה האוטונומי לא עבד. לעומת זאת, אם אומרים לאדוני, אין אוטונומי, תסתכל על הכביש, הוא לא עושה את התאונה. כי המחשבה שאומרת, החגורה מגינה עליי, היא במובן מסוים גם מסכנת אותך. לכן תיאורטית אתה אמור לנסוע עם כל מערכות הבטיחות ולחשוב שאין לך מערכות בטיחות, תיאורטית.